פרשת חיי שרה מתחילה כך. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים. שני חיי שרה. רש"י התעורר על הכפילות. לכך נכתב שנה בכל כלל וכלל. הרי אין בתורה מילים מיותרות ואפילו לא אותיות. אם כן, מה פשר החזרה על המילה שנה? לומר לך שכל אחד נדרש לעצמו. בת 100 כבת כף לחטא. מה בת כף לא חטאה? שראינה בת עונשין. ובדין של מעלה מענישים רק מגיל 20 ומעלה. בדין של מטה בגיל 13 ו-12. אף בתקוף בלוכת, גם שהגיע לגיל 100, עדיין נקייה וטהורה ללא שום חטא כלשהו. ובת חף כבת 7 ליופי. יש כאן הרבה פירושים, אבל אין זה ענייננו. ולמה חזרה נוספת? שני חיי שרה. כולן שווים לטובה. כולן, כל השנים שווים לטובה. מה פירוש הדבר? מה זה בא לבטא כאן? מה התורה באה ללמד כאן? בספר שפת אמת של האדמו"ר מגור, זכרונו לברכה, הוא אומר ככה. הלימוד כאן בא ללמד דבר גדול מאוד. שהימים והשנים של הצדיקים כולם כולם לטובה. וזה כתוב במדרש רבה במקום. על הפסוק בתהילים. יודע השם ימי תמימים. שנותיהם תמימים. שני חיי שרה. שחביב שנותיהם של צדיקים לפני הקדוש ברוך הוא בעולם הזה ובעולם הבא. ככה אומר כאן המדרש. והוא חוזר כאן כמה וכמה פעמים על הבנת הדבר. מתוך הבנה מסוימת מה המציאות של האדם כאן בעולם. שני חיי שרה כולם שווים לטובה, יש לפרש כדרך אדם הפשוט על ידי שנזדקן ונתווסף בו דעה, מיישב אורחותיו, ונמצא כי כל מה שיזדקן יותר מגיע מידות ומעשים רעים, מניח את כל הדברים הרעים, עולה ומתעלה, עולה ומתנקה ועולה מעלה מעלה. ואם כן, אינו נקרא ימי חייו רק הרגע האחרון שהוא בשלמות הראויה, אם זוכה לכך. זאת אומרת, אם נראה אדם רגיל, אדם טוב, אדם צדיק, רגיל, אנחנו נראה שהוא עולה בכל שנה יותר ויותר. אז אם נשאל מתי הוא בשלמות, התשובה, ביום האחרון שהוא חי. אבל בשרה צדקת, יהיו כל ימיה בטוב, בלי קלקול. ואף כי ודאי נתעלתה בימי הזקנה, אבל לא על ידי דחיות מעשים הקודמים בימי הנעורים. רק שנתעלתה כפי מה שנבראת. פירוש. יש אדם שעולה, ולאט לאט מתקן חטאים, גדולים או קטנים, מתקן מידות רעות. קשות או יותר קלות, והוא הולך בדרך המלך. הולך. וזה למעשה הדבר הרצוי, חובת האדם בעולמו. אבל על הצדקת, על שרה אימנו עליה שלום, אומר שפת אמת, נכון היא עלתה, אבל היא עלתה מטוב לטוב יותר, מטוב מאוד למצוין. אבל בכל ימיה לא היה מצב של רע. זה פירוש, כולם שווים לטובה. לא היה דבר כזה רע, לא חטא ולא עוון. אלא ברור שהיא עלתה.
אבל זה עלייה מטוב לטוב מאוד, מטוב מאוד למצוין, דרגות עד אינסוף. ולכן כל הימים שלה בעולם, כל 127 שנים, כולם 10. כולם ימים טובים, כולן שנות, שנים טובות. שנים טובות. שכל ימיו של אדם קצובין לתקן בכל יום דבר מיוחד ולהתעלות מדרגה אחר מדרגה. אבל לא היה לה פגם וקלקול לחזור ולהתנהג בקשרות. וזהו שאמרו כולם שווים לטובה. ואבן. עוד נדבך. האדם חי בעולם. בשביל מה הוא חי? בשביל מה הוא חי? בשביל לעלות. ולכן אומר הגר"א בפירושו למשלי, שאם עובר יום על הבן אדם שהוא לא התעלה בו, שהוא לא תיקן איזה מידה שלו, אז בשביל מה הוא חי? אם כן, למה לא חי? זה שונה לגמרי מתפיסת כל העולם, שלא תהיה טעות. בדרך כלל בני אדם מודדים את עצמם בכל מיני פרמטרים. עשיתי עוד כסף, עשיתי עוד תואר, עשיתי עוד דרגה, לא משנה איפה. המדדים לקידום ואי קידום, לשמחה ולאכזבה, אצל כל אחד הם בתחום אחר. אבל הם בתחום של העולם הזה. הם בתחום של הגשמיות. תחום של הגשמיות. זה הכל הצעת העץ הרע. התחום האמיתי שבשבילו האדם ירד, התחום האמיתי שבו האדם צריך למדוד את עצמו, זה התחום של עילוי הנפש. האם הנפש שלך טובה יותר מאשר אתמול, מאשר לפני שנה, מאשר לפני 20 שנה? זה הדבר היחיד. חוץ מזה זבל הבלים. כי הגוף מה? יקברו אותו, הוא בן כה יתפורר. לא תיקח אותו. הכסף יישאר כאן. התעודות, הדיפלומות יישארו על הקיר. מה יצא לך בזה? כלום. כלום. אלא זה חלק מהמשחק של עולם השקר. הקדוש ברוך הוא נתן באדם כוח שקוראים לו אמביציה בלועזית, שאפתנות בעברית. זה כוח שהוא רק אצל אדם. למלאך אין את זה, כי מלאך הוא עומד. כתוב בנביא, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מלאך הוא עומד, אין לו קידום. לשאר העולם ודאי לא. עץ נשאר עץ, אלון זה אלון, וארץ זה ארץ, ותאנה זה תאנה. לחיות אותו דבר. אין חתול יותר מתקדם, פחות מתקדם. הוא חתול. אין לו שום אמביציות. אין לו שאיפות. הוא עובר את היום שלו, אכל, נח, לא שרטו לו את האף, מספיק לו. האדם הוא היחיד שקיבל כוח כזה שנקרא אמביציה. אז מה חושבים אנשים? כל אחד בתחום שלו. אחד שהוא יושב ראש ועד עובדים, צריך להיות חבר כנסת. אחד שהוא רק כנסת, שר, זה התחום שלו. אז הוא מודד את עצמו, כמה זכיתי בפריימריז הקודם, וכמה אני זכיתי בפריימריז, התקדמתי. אני כבר עוד מעט, אני כבר אגיע לכנסת גם. וכך בכל תחום שהוא. זה בכסף, זה בינתיים אני נוסע על מודל 2006, אבל עוד שנתה אני כבר יהיה לי 2011 גם. יהיה לי יותר כסף, כי המודל יותר מתקדם. כל אחד באשר הוא, לא תהיה טעות. כי הכוח הזה כאן המוצא שלו. אבל האמת היא לא זאת. האמת היא, אומר לנו כאן שפת אמת, כל ימיו של אדם קצובים לתקן בכל יום דבר מיוחד, ולהתעלות מדרגה אחר מדרגה. המשגיח רב קצקל, זכרונו לברכה, שאחרי השואה, אחרי שהם היו ביפן ובסין, הגיעו לאמריקה. ואחר כך הוא עלה לישראל, ובספר המכתבים, יש מכתבים שהוא כותב לתלמידים שלו באמריקה, איך אתם יכולים להישאר לגור שם בארץ הטמאה הזאת? איך זה שאתם לא באים כולכם לארץ ישראל? אתם חיים בארץ חומרנית. כל האדם שם זה רק צ'ק בכלל, פנקס צ'קים.
כששואלים כמה בן אדם שווה, אין הכוונה לא לדפק מראה ולא למידות, כמה כסף יש לו, זה האדם. לא. לעלות דרגה אחר דרגה. אבל לא היה לה לשרה פגם בקלקול לחזור ולהתנהג בקשרות, כי הכל היה תקיד מהתחלה. זהו שאמרו, כולן שווים לטובה. מה שהפסוק חוזר על עצמו, שני חיי שרה, בא לומר, נכון הייתה התעלות, אבל התעלות מטוב לטוב יותר, מטוב יותר למצוין, ולדרגות אינסופיות, סולם וצו ארצה וראשו מגיע השמיים. וזה כתוב אחר כך גם ביחס לאברהם אבינו. בהמשך מופיע ביטוי אצל אברהם אבינו, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. מפירוש אברהם זקן בא בימים. אם הוא זקן, צריך להגיד אברהם זקן בא בשנים. לא הרבה שנים, הוא זקן. מה זה בא בימים? אומר כאן השפת אמת, הוא בא עם כל הימים שלו. אברהם אבינו בא עם כל הימים שלו. בא בימים עם כל הימים שהם שלמים. זה שאומר הפסוק, יודע השם ימי תמימים. זה מה שמביא המדרש. שנותיהם תמימים. השנים של הצדיקים הם ברמה של תמימות, תמים זה שלם. אברהם זקן בא בימים, כל הימים שלו הם בשיא השלמות. בשיא השלמות. פירוש ימים שהם תמימים, והם באמת ימי התמימים, שעל ידי שהם תמימים, שנותיהם תמימים. ומה הם ימים תמימים, שואל שפת אמת? היינו שהם נמשכים מן השורש. דכתיב בתהילים, יום ליום יביע עומר, שהקדש ברוך הוא מחדש בכל יום מעשה בראשית. וכשימים דבקים בשורשם, ממילא נחלתם לעולם ועד. ועל ידי שהם בדבקות עליון, כמו שכתוב, יודע השם ימי תמימים, כידוע לכולכם, המילה דעת זאת התחברות, זאת דבקות. יודע השם פירושו, הצדיק מחובר לבורא עולם כל הזמן. כמו שהתחיל שולחן ערוך, שביתי השם לנגדי תמיד. על ידי שהם בדבקות עליון, כמו שכתוב, יודע השם. וידיעת השם יתברך הוא בדבר שדבוק בשורש. והצדיק מקשר כל ימיו וכל מעשיו בשורש האחדות. וזה הפירוש, והיו חיי שרה. וזה הפירוש, אברהם זקן בא בימים. פירוש, המשיך הימים לשורשם. ושם נקראים יומין עתיקין. כי אין לך דבר שאין לו שורש למעלה. והוא מעריר וחוזר על זה כמה וכמה פעמים כאן בפרשה שלנו. אנחנו יכולים לרדת קצת יותר עמוק בעניין הזה בספר אור החיים הקדוש לפרשת ויחי, שכתוב ויקרבו ימי יעקב למות. מה זה ויקרבו ימי? יש שם עריכות גדולה גדולה מאוד אצל אור החיים הקדוש. והוא אומר שימיו של האדם קצובים מראש. לפני שהאדם נולד, כבר נקבע לו תאריך מתי הוא מת. כמו בכל מסגרת שהיא בעולם הזה. כשאדם מתגייס לצבא, כבר יודע מתי הוא יגמור. בעוד כך וכך שנים, ביום זה וזה. כשאדם נרשם ללימודים כלשהם, הוא יודע כבר בהתחלה מתי הוא גומר. כך וכך סמסטרים, כך וכך שנים, הכל, הכל מתוכנן. ולפי מה נקבעים הימים שאדם יורד לעולם? לפי כמה שהוא צריך תיקון. תיקון. שוב, בואו ניקח דוגמה. אתה מגיע למוסך, אומר לך, תשמע, זה צריך יומיים, זה שלושה, זה חמישה ימים תיקון, אני צריך להדמין מנוע, צריך להדמין את זה מכאן, את השאסי מכאן, הוא קובע לך כמה זמן ייקח התיקון.
בכל דבר. או להבדיל, בן אדם בא לבית חולים, אומרים, תשמע, זה שעה, שעתיים, בדיקה, זה הכל. אומרים לו, לא, זה אתה צריך שבוע, שבועיים, כדומה. זה לא משנה אם בסוף זה ככה או לא. מדברים כרגע על תוכנית עבודה. גם הזמן שהאדם יורד לעולם, הנשמה, אל תוך הגוף, מכמה זמן צריך תיקון. עד כאן הדברים ברורים, ידועים, מוכרים, אין שום חידוש. אבל כאן מביא רבנו בשם האריזה, חידוש מאוד גדול. והוא אומר שהנשמה היא מחולקת לחלקים, וזה נקרא ניצוצות. וכל יום יורד חלק אחר, לא החלק של אתמול. הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא שהאדם צריך לישון, מסביר רבינו אריזל, כי אז יוצא החלק של אתמול ונכנס חלק של היום. כדי להקל על האדם, זה הסבר ארוך ארוך מאוד שם, כדי להקל על האדם, אז סדרה חוכמתו התברך, שבא לך חלק היום, היום, ניצוץ. והאדם שיתקן אותו, תורה, ומצוות, ומעשים טובים, ותפילה, והכל, החלק הזה יצא מושלם, הוא עולה למעלה. והוא נהיה, הוא מונח בכספת, אם נקרא לזה בשפה שלנו. מאוחסן בכספת. ויורד חלק אחר. וכל החלקים מתאספים עד שאדם הולך לעולמו. וכך הוא מסביר את הפסוק, תוסף רוחה בגבעון. לפני שבאדם מת, כל החלקים יורדים לכאן, ואז הם עולים כיחידה אחת לבעלה. אבל זה הכל טוב אם באמת הוא תיקן. אבל אם יש ימים שהוא לא תיקן, אלא הפוך, רחמנא ליצלן, קלקל והרס ושבר, על ידי עבירות, על ידי מעשים רעים, לא חשוב במה, מחשבה, דיבור, מעשה, החלק הזה פגום. הוא פגום. יש לו אפשרות במשך חייו לתקן אותו למפרע, וזה על ידי תשובה. תשובה מתקנת למפרע. אבל אם הוא לא יעשה את זה, לא תהיה ברירה, הוא צריך לרדת עוד פעם בגלגול לתקן את החלקים האלה. וזה שוב ממידת הרחמים, שהוא יקבל, איך אומרים בשפה שלנו, מבחן חוזר, מועד ב', נתקד. אבל אין דרך שלישית. זה חידוש גדול מאוד. זאת אומרת, האני של היום, זה לא האני של אתמול. זה חלק אחר לגמרי. וממילא מובן שלכל חלק יש תיקון אחר. כל חלק שיורד בכל יום חוכמתו התברך תכננה כבר את העולם עוד לפני בריאתו עד סופו, לא רק לחודשים, גם לימים ולשעות ולדקות, הכל. ולכן התחיל ספר מסילת ישרים, יסוד החסידות ושורש עבודה התמימה שהתברר והתאמת לאדם מה חובתו בעולמו ולמה יעשה מגמת פניו. חובתו, לא חובה גלובלית. חובתו הפרטית של אותו אדם באותו יום, באותה שעה. ככה הוא מסביר שם. וזה הפירוש. אצל שרה אמנו, אצל אברהם אבינו, ואברהם זקן בא בימים, פירושו אם בא עם כל הימים. אצל רוב בני אדם זה לא ככה. החיים רבועים עליות וירידות, משברים ואכזבות, כל מיני קשיים, עד התרסקויות ממש. יש מצב והאדם זהו, מתרסק לחלוטין. ואחרי זה, או שהוא משקם את עצמו או לא. שבע יפול צדיק וקם, שלא תהיו אותו, גם של צדיקים. האבות הקדושים, האבות הם המרכבה, זאת הייחודיות, כולם שלמים לטובה. זאת דרגה מעל ומעל. לא נפילות, לא התרסקויות, לא תיקו, הכל למעלה. נסיקה, עלייה בלתי פוסקת. זה מה שהפסוק בא ללמד. זוהי השלמות שהיא דבר מאוד מאוד נדיר בכל זווית ובכל אחוזים. אבל השלמות המוחלטת היא רק אצל האבות. לכן כותב הרמב״ם בסוף מורה נבוכים.
שרק האבות הקדושים ומשה, ארבע אנשים, אולי שבע, כולל האימהות, הם היו דבקים בבורא יתברך בלי הפסק. בלי הפסק. אפילו הנביאים לא היו דבקים כל הזמן. כל אחד בדרגה שלו. אבל לא הייתה דבקות אבסולוטית. רק האבות ומשה. זה הפוש, כולם שווים לטובה. אברהם זה כן בא בימים ובא עם כל יום. הוא בא כל יום. ידוע מפורסם. שלעת זקנותו, רבנו החפץ חיים פעם ראו שהוא בוכה בצורה קשה מאוד, קשה מאוד. ושאלו אותו, רבנו, על מה אתה בוכה? כולך עבודה, תורה, מצוות, מעשים טובים, זקית ישראל, מה לא? אמר להם, עוד מעט הוא הולך כבר. והוא עשה לעצמו חשבון נפש. הרי שם הוא תרתת חשבון נפש על כל יום וכל שעה. ותשע דקות הוא לא זוכר מה הוא עשה בהם בחיים. הבנתם אותי? תשע דקות הוא לא זוכר מה הוא עשה, שאלו אותו מה עשית, הוא לא יודע. ועל איזה דבר קל בעיניכם? תשאלו רואה חשבון. אם בן אדם מביא מאזן, והזכות והחובה לא שווים רק בשקל אחד, פוסלים לו את המאזן. לך תחפש איפה הכסף נעלם. ככה זה. ומה? בכסף פשוט. וכל אחד ישאל שקל יותר, שקל פחות, עשר יותר, בוא, חבל לזמן. לא חבל. כי זה לא מאוזן. לכן תראו מה זה אותם צדיקים גדולים. שחיים בחשבון עצום. בחשבון עצום. וכך היה עושה החפץ חיים חשבון נפש לעצמו. זאת הדרגה של אנשי מעלה, אחד או שניים בדור. והדרגה של האבות שאמרתי בדברי הרמב״ם, מעל ומעבר, היא דרגה של השלמות, שנמצא כל הזמן בחשבון. וזה מה שאומר רבי עקיבא בפרקי אבות. הפנקס פתוח, ויד כותבת, והחברני מקיף, וכל הרוצה יבוא וילווה. אבל הכל רושמים. ונפרעים מן האדם מרצונו ושלא מרצונו. הכל, כל המציאות. ברור שדבר רחוק מאיתנו מאוד מאוד, ומי שינסה לעשות את זה, הוא יתמוטט, כי אנחנו לא בדרגות האלה. נאילו שהוא חי. אבל להבין את הפסוקים, להבין את המקראות, להבין את הדרגות של אותם קדושים אשר בארץ, ודור דור ודורשיו, דור דור. ולמעשה שורש הדברים כתוב בספר הזוהר הקדוש. וככה נאמר שם. אני אתרגם לעברית, זה כתוב בארמית. אותם ימים שפגם בחטאיו חסרים מאותו לבוש. זאת אומרת, כשהנשמה עולה לעולם העליון, היא גם לובשת בגד. כי אין מצב בלי בגד. כל הבריאה בנויה על בגדים. כמו אם זה חיצוניות ופנימיות. לכן העולם נברא בבית. חיצוניות ופנימיות. וממה הבגד עשוי? אומר הזוהר, מהמצוות שהנשמה עשתה. מכל מצווה נעשה חוט. ומהחוט הזה נהרג הבגד שהיא תלבש. אותם ימים שפגם בחטאיו חסרים מאותו לבוש. הוא מתלבש בבגד חסר. אם כן, חסר לו איזה חלק בבגד. כל שכן ימים רבים, החטאים, הימים הפגומים, ואין לאדם במה להתלבש באותו העולם, אז אוי לו ואבוי לנפשו. שדנים אותו בגיהנום על אותם ימים. ימים על ימים, ימים על כל אחד שנים. שכאשר יוצא מן העולם הזה, אינו מוצא ימים להתלבש בהם. שוב, ימים במובן של ביגוד. ולא יהיה לו לבוש במה להתכסות. אשרי הצדיקים, שכל ימיהם שמורים הם אצל המלך הקדוש. מה שציינתי, כל מצווה עולה למעלה.
ונעשים מהם לבושי כבוד להתלבש בהם בעולם הבא. הוא ממשיך בזה דרכים גדולים ועמוקים. ומשל הוא פשוט לכל אחד מאיתנו. כי בעלי המוסר לימדו אותנו שמחשבות ארטילאיות, פילוסופיות, לא משפיעות הרבה על בן אדם. צריך לעשות, להעביר אותם ליום-יום. כל ייקח אחד לעצמו. שאתה בא עכשיו לחסונה מפוארת, וכל החברים והמשפחה ומי יודע מי שם. ופתאום אתה מגלה שיש לך חליפה, אבל בלי שרוול אחד. אחד שרוול אחד כן, שרוול אחד אין לך. אתה תיכנס שם, תתבייש לראות את האף שלך. זהו. פתאום אתה רואה, וואי, איפה נבדל לי נעל אחת? אחת נשארה במכונית. אז מה, אני אכנס עכשיו לעולם עם נעל אחת? אז אמרו שהשתגעתי לגמרי. מה אתה עושה? כולך מלא בושה. וכך תעבירו את זה יותר ויותר, וגם אם המכנסיים גם קרועים, מה אתה עושה? ואם החולצה שלך מלוכלכת ולא מריחה טוב, מה אתה עושה? אתה מבין שאתה במצוקה, כאן בעולם השקר, בעולם הכלום. עוד זה יהיה המצב שלך בעולם הבא. זה יהיה מצב. זה מצב נורא. אברהם מגיע עם כל הימים, אומר הזוהר, פירושו עם בגד שלם. את הבגד יוצר האדם כאן. יודע השם ימי תמימים. כשם שהצדיקים תמימים, כך ימיהם תמימים. אנחנו חיים בעולם של דמיון. כן עשיתי, לא עשיתי, כן בירכתי, לא בירכתי. בעצם אני לא זוכר כבר בירכתי או לא בירכתי. אם אמרתי עלי ואו, לא אמרתי עלי ואו, ככה זה. ככה זה. וכל הדברים. אבל הצדיקים זה לא ככה. הכל אצלהם ספור. הכל אצלהם ספור. הרב אלישיב זיכרונו לברכה. הרב עובדיה זיכרונו לברכה. לא היה לו מצב שהוא ספק אמר מוריד הטל, ספק אמר מוריד הגשם, ספק אמר הלב או לא. לא המציאות כזאת. זהו. כמו שאתה, אין לך ספק לבש את החולצה או לא. הרי ראיתי אף אחד בחוץ יום אחד מגיע עם גופיה. וואי, שכחתי לבוש את החולצה. למה את החולצה אף פעם אתה לא שכח לבוש? ואת הלב ואתה כן שוכח? כי החולצה זה חשוב, מה אני לבוא עם חולצה, מה אני שוגע אני? זה לא אמרתי, לא אמרתי, אחרי הרבה נתפלא לו 18, מה יקרה? זהו. חסר בהבנה של המציאות. הלב יבוא או לא יבוא, הוא יותר חשוב משלוש חולצות. אבל בשביל להבין את זה צריך להיות צדיק גדול. לייקר את הדברים. לייקר את הדברים, להבין. אהבות כבת שבע. שרה, שרה, שם. בלי תלמוד תורה, בלי בית יעקב, בלי כלום. היא נמצאת כבר בגיל קטן באבוידה. אברהם אבינו מגיל שלוש כבר נמצא באבוידה. בגיל שלוש התחיל לחפש את הבור העולם. יש דעות מדרשים שבגיל שלוש הוא כבר הכיר. יש דעות כמו ברמב״ם שבגיל שלוש הוא התחיל ורק ב-40 הוא הכיר. זה לא חשוב. העיקר הוא נמצא בעבודה. הוא מבין שהוא לא עוד איזה מישהו מסתובב כאן בעולם. הוא מבין שהחיים יש להם תוכן ומשמעות. החיים יש להם תוכן ומשמעות. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד מהאבות הקדושים. זה מה שצריכים ללמוד. זה מה שהפרשה ללמד. להבין שאנחנו חיים ברכבת. כותב שערי תשובה רבינו יונה. הולך האדם ונוסע אל בית עולמו. ויראה שהוא יצא כאן משערי צדק, בחדר לידה, הוא עלה לרכבת. בסוף היא תביא אותו שם להר המנוחות. זה כל סיבוב באמצע. הבן אדם שחי עם חשבון, שוב יום אחד לפני מיטתך אמרו חז"ל, וחזרו ושאלו איך הוא יודע. נכון, אתה צודק, הוא לא יודע. אז יום, תחשוב שזה היום האחרון שלך. של אברהם ימים. אברהם חי ימים, לא שנים. ואברהם בא בימים. כל יום הוא חשב, אולי מחר אני מת. מה, חבל הזמן? לא. תבדוק. אז הוא בא עם כל הים שלמים. אבל היצרה מטעה את האדם להפוך עיקר לטפל, וטפל לעיקר.
היא רצון שנזכה קצת לחיות בחשבון, קצת בהתבוננות, ושלפחות שיהיו לנו כמה ימים שלמים.